לא, זה לא רע. לא רחוק, מה? לא? תסתכלים מקרוב. אם היית מתקרבת ככה אליי, הייתי נותן בוסה. אני? מה הבעיה? תביא, הגזורה, מה יש לה? את מאיימת עליי? היום בבוקר הבאתי לעילה. לא, זה היה בטעות אבל. לא, בואי. די. לא, זה היה בטעות. אני יודעת, כי הסתובבה. מה, עם כל האבל פה על הבוקר? לא. נו. חיים שלי, בואי תשבי, בואי. מי? את רואה שאת גם פה גם בדעות? את הכל, אה? סבבה, אז שלנו יהיה הראשון האמיתי. ברור. שותפה שלי הנדירה.